קודם כל תלמידי איזי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 5. אז שואלים אותנו ככה, בארבעת הימים הראשונים, מה היה היקף המכירות הממוצע ליום של מיכל? אז אנחנו כרגע נמצאים בעולם ממוצעים, למה? כי שאלו אותנו מה היה הממוצע. וכאן כאמור מדובר בממוצע פשוט. אני בעצם רוצה לסכום את סך ההכנסות שלה בארבעת הימים הראשונים, ולחלק את זה במספר הימים, שכאן זה 4. אז בואו נראה, אנחנו צריכים את העיר A, כי הייתה שם ביום הראשון, ביום השני הייתה בעיר C, ביום השלישי הייתה בעיר B, וביום הרביעי הייתה בעיר E. אז בואו נסתכל, יש לנו 150 ועוד 450 ועוד 600 ועוד 400. וכל זה חלקי 4. אז בעצם פה יש לי 1,000, פה יש לי 600, יש לי 1,600 לחלק ל-4, וזה ייתן לי 400. ולכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 3. בהצלחה.